זו הייתה ישיבה סוערת בת יותר מארבע שעות. זו הייתה גם ההזדמנות האחרונה שנתן משרד הפנים לראש עיריית טבריה המתוקשר, רון קובי, להעברת התקציב, רגע לפני שהוא מודיע על פיזור מועצת העיר. נראה לכם שאפשר לאשר תקציב שלמעלה מ-300 מיליון שקל, סביב שולחן אחד כזה שיושבים פה, ועשרות אנשים עטים על הראש של השני, ההוא תופס, ההוא מחבק, ההוא צועק, מה קורה פה? אחרי 8 חודשים על הכיסא נכשל ראש העיר בהעברת התקציב. המשמעות, בסוף החודש יפוטרו חברי מועצת העיר ותחתם תמונה ועדה קרואה. דיברת? תן לנו לדבר עכשיו, לא רוצה לשמוע לך יותר. תירגע, תירגע, ותורא לי פתרונות. אני לא נכשלתי, אתה צריך להבין מה קרה כאן. בובות על חוטים, אריה דרעי והרבנים שלו הקיצוניים שולטים פה בחברי המועצה. הם לא נותנים לו לעבוד לראש העיר, הוא רוצה לסדר את העיר, תראי איך העיר נראית. והם, בקיצור, השתלטו על טבריה. היום זה יום חג לטבריה, והיום חג הזה עוד יירשם לדורי דורות ביום הזה, בעזרת השם. רון הלך וטבריה השתחררה. הוא איבד שליטה, ואני אומר לך, תגובת משרד הפנים, אחרי הישיבה אתמול אומרת הכל. מהיום הראשון הוא לא פעל כפי שמצופה ממנו לפעול, כפי שמצופה מראש עירייה לפעול. להביא להסכמה, לאשר תקציב, להבין שזה מספר אחד בסדר עדיפויות. לפי הנועל, בעוד כ3 שבועות יקיים משרד הפנים שימוע לראש העיר, לאחריו יש סיכוי שיוחלט על פיתוריו. תני לי רבע שעה, שנייה, אני באמצע איזה משהו, רבע שעה, ביי. ביי. מבחינת ראש העיר שניסה על גלי הפייסבוק מאולפן אחד למשנהו, העסקים היום כרגיל. אתה לא מוותר. לא מוותר ולא מפחד ולא רואה אותו ממטר. ואיך מנהלים ככה עיר? מנהלים אותה בצורה מופתית. מאז שנכנס לתפקידו, סימן קובי את שר הפנים ויושב ראש ש"ס אריה דרעי כמטרה. השבוע הכריז שהוא מתכוון להתמודד בבחירות לכנסת, וקורא תיגר על מי שעשוי עוד לפני הבחירות להביא לפיתוריו. אנחנו הולכים על הראש של אריה דרעי. הימין החילוני הולך לכבוש את המדינה, אנחנו ניקח את משרד הפנים, את הנגב והגליל, ואנחנו נהיה קבלני הביצוע של הפריפריה, בצפון ובדרום. הולכים פה על הראש של ראש עיר, שלקח עיר, שהפכו אותה כמעט לחרדית מלאה, והחזיר אותה לקדמת הבמה התיירותית של מדינת ישראל. זאת אומרת שטבריה כבר היסטוריה מבחינתך, ואתה ממש, ממש לא. אנחנו נפתח פה את המשרדים של נגב והגליל, בתוך טבריה. אני אהיה פה עד הרגע האחרון.